אנחנו בפרשת וארא, ברוך השם זוכים. פרשה, בכלל ספר שמות, מי שיודע, זה ספר הגאולה למעשה. זה ספר הגאולה, ואי אפשר לבוא לגאולה רק על ידי אמונה. וארא השם אל, אל, אל משה, אני השם. השם יתברך למעשה, התורה באה ואומרת לנו בפרשת שמות, אני השם. מה פירושו אני השם? אני השם, כמו כל מה שאתה רואה, שאני השם זה מידת הדין. וכל מה שאתה רואה, שכל מה שעוברים עם ישראל, צריך לדעת לך שאתה רואה שזה לכאורה בעיניים שלך. זה מידת הדין. עם ישראל נמצאים במצרים. עבודה קשה, ותעל שעבדתם אל האלוקים, מענים אותם, נותנים להם עבודה של גברים לנשים, מנשים לגברים, והם עובדים בפרך, לוקחים את הילדים שלהם, שמים אותם כמו לבנים. משה רבנו אומר, מה זה צריך להיות? איך יכול להיות כזה דבר, שהשם כולו כולו רחמים, ואני רואה שזה, השם אומר לו, אני השם. אני, כל מה שאתה רואה, אני השם, שזה מידת הדין, זה מעשה רחמים גדולים. יש פה כאלה מין רחמים, שכל הרחמים האלה מביאים אותנו לכתוצאה, כמו שאישה קוראת ללדת, וכאשר היא קוראת ללדת, באמת זה דבר קשה. יש לה מחובים, יש לה כאבים, יש לה קשה לה, אבל אוטומט יוצא תוצאה, הולך לתת תינוק לעולם. וזה נראה מידת הדין, שאישה קוראת ללדת. כאבים, ייסורים, צירים, חילקה יולדה, פחד. אותו דבר כל העניין הזה של כל הגלות. כל מה שהיה במצרים זה למעשה אותו דבר מה שאנחנו חיים בימים האלה. כמו שאנחנו רואים שבמצרים היה מצרים מלשון מצרים, שהיו מצרים להם לישראל. אותו דבר, כל הצרות שעוברים עלינו זה חלק מהמילה מצרים. צר זה מחלק מהשורש של המילה מצרים. שהעם ישראל, אותו דבר אנחנו סובלים בדור הזה שלנו. ואנחנו רואים כמה ניסיונות כל אחד עובר ועובר. ולמעשה השם אומר, אני השם באמת, זה אתה נראה, מידת הדין, אבל הכל זה מידת הרחמים. ורק לעתיד לבוא, כולם ידעו שכל מה שעובר עלינו, זה למעשה על כל אחד ואחד, וכל מה שעובר זה מעשה רחמים גדולים בכדי להביא אותו לישועה שלו ולגאולה שלו. כי אי אפשר שתינוק יצא לעולם ללא צער וללא צירים ומה שכל היולדת עוברת. אותו דבר כל העניין הזה של הגאולה. כל מה שכל אחד עובר בפרטיות, בפרנסה, בבנים, בחינוך הילדים בפרט בדור שלנו, שזה החינוך הילדים, קשה מאוד וקשה מאוד מנשוא עניין של החינוך הילדים, שהילדים כבר הגיעו ככה, ותעל שעבתם אל האלוקים. ילד קטן ילדה קטנה בגיל 3 אומרת, לא בא לי. מאיפה היא ממציאה את זה? אני לא יודעת. זה לכאורה זה ממש דברים, זה חוצפה יזגה, זה חוצפה של הדור הזה, שילד קטן ככה מדבר, זה דבר איום ונורא. וזה כל הדברים האלה, השם ברוך אומר, למעשה כל מה שאני מעביר אתכם, בכל הצורות שאתם עוברים בפרנסה, בחינוך הילדים, בבריאות, בכל זה, זה להביא אתכם לגאולה שלכם. זה כל מה שהיה במצרים, למעשה נראה לך מידת הרחמים, וזה מה שרבנו, רבי נתן כותב של העתיד לבוא, שעכשיו, שאם מישהו יגיע למצב שהוא יודע בין הטוב ובין הרע, גם על הטוב וגם על הרע, אז מיד מתבטלים ממנו כל האיסורים וכל הצרות. אם יגיע אחד לבחינה אחת, שיגיע להגיד תודה על המילה רע שעובר עליו, כי לכאורה שזה אצל השם, מפי השם ברך לא יצא הרעות.
לא יכול לצאת מהשם יתברך הרעות. אין כזה מושג שהשם, שאבא ירצה לשנוא את הבן שלו, או אבא ירצה לצייר את הבן שלו. לא קיים כזה דבר. אבל בעינינו, בעיניים שלנו, שלא עיניים רוחניות, אנחנו רואים שזה למעשה צער וזה קשה, אבל אצל השם יתברך, הכל, הכל זה רחמים. והשם יתברך, כמו שאמר למשה, אתה רואה שאני מידת הדין, אתה רואה שאני יודעת, אני למעשה כולי מילה רחמים, אבל אתם לא, רק לעתיד לבוא, יברכו על הטוב ועל הרע, על הטוב ועל הטוב, ועל הדיין אמת, על המיטה אפילו, יברכו הטוב והמטיב. עד כדי כך יגיעו לכזאת דרגה, שיראו שהכל, הכל, הכל היה לטובתנו. וזה, אבל רבנו כבר הקדים. רבנו כבר לימד אותנו לידי רבי נתן, שהוא אמר שאם היו כולם מברכים על הטובה, כולם בוודאי, יש מישהו שלא מברך על הטובה, כולם אומרים תודה רבה על הטוב. יש כזה מושג שבן אדם לא אומר תודה רבה על הטוב, אז הוא כפוי טובה. אבל אם הוא יגיד, גם יגיע לבחינה שהוא מודה על הרע, אז מיד מתבטלים מעליו כל האיסורים שיש בעולם. כל האיסורים שיש בעולם, שעם ישראל במצרים לא היה להם הראייה כזאת בכלל, כי לא כתוב וחמושים עלו ישראל ממצרים, רק חמישית מי שהיה באותו דור ההוא יכל לצאת מהמצרים. למה? כי לא היה להם אמונה. לא ולא ולא שמעו למשה מקוצר רוח ועבודה קשה. אין, מה פתאום? למה שהם ישמעו למשה רבנו? משה בא ואומר להם את בשורת הגאולה, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, הם לא שומעים. הם לא שמעו מקוצר רוח ועבודה קשה. מרוב שהיה להם, הם לקחו על עצמם עבודות, הם קיבלו עבודה קשה מפרו. אבל אז הם לא, אין, הם לא רצו לשמוע את בשורת הגאולה. הם לא רצו לשמוע את הבשורת הגאולה. גם עכשיו לא רוצים לשמוע את בשורת הגאולה. כי אם לא היו שומעים לכל הצדיקים, כמו שרבי נתן אומר, אם היו שומעים להם והיו מברכים גם על הטוב, הטוב והמטיב, וגם על הרע הטוב והמטיב, מיד היו מתבטלים כל האיסורים. מיד כל היום זה, אם כל אחד היה לוקח את הפרויקט הזה והיה שומע בכל הצדיקים, כמו שרבי נתן אומר, מיד היו מתבטלים מעליו כל האיסורים. כי לכל אחד יש את המצרים שלו. אין אחד שלא נמצא במצרים, במצרי הגרון, אין אחד שהסטרחה לא עומדת אצלו פה ולא נותנת לו, היא לא נותנת לו לפתוח את הפה, כאן היא עומדת לו במצרים של הגרון, לא נותנת לפתוח לטפל ולצוק, השם תעזור לי, השם תבדה אותי, השם תגאל אותי, השם תיתן לי. בכלל לוקחים לבן אדם את השכל שיש לו איסורים, לוקחים ממנו את האמונה, הוא מתחיל... א', אם זה ברפואה, אז הוא מסתמך על רופאים, והוא אומר, זה הרופא, וזה בגלל הרופא הזה, קרה לי ככה הניתוח הזה, ובגלל זה קרה לי ככה, ובגלל זה. ואם זה בחינוך הילדים, אז הוא מאשים את המורה, את המלמד, את הבית ספר, את הכיסא, רק לא את עצמו, ממש לא, הוא יוצא נקי מכל דבר, משהו מיוחד, הוא לא מבין, הוא בכלל שיש לו איסורים. הם לא הבינו שיש להם איסורים במצרים, הם הבנו שזה ככה. אנחנו צריכים להיות עבדים, אנחנו חייבים להיות עבדים, חייבים לעבוד לפרו, וככה זה הדרגה שלנו. יש דרגה של עשירים, יש דרגה של עבדים, ואני עבד. אבל אם בן אדם גם בעצמו רואה שהוא עבד של היצר הרע שלו, והוא עבד של החיים, אנשים הולכים מרורים. קשה להם. הם רואים שהם עבד של החיים. משכנתה, חשמל, אף פעם לא מגיע בדואר איזה פתק, מגיע לך 5,000 שקל שי, ממש לא מגיע לך. רק כל פתק שמגיע הוא מפחיד יותר מהשני. הוא לא איזה פתק שזה. וככה התרגלנו. ככה התרגלנו לסטטוס הזה שאנחנו צריכים להיות העבדים של הפרנסה, והעבדים של הצער, והעבדים של הזה. אבל מי שיש לו אמונה... הוא כבר בגאולה. הוא כבר בגאולה. הוא כבר בגאולה. אין, לא שייך אצלו מצרים. לא שייך אצלו עבודה קשה. קודם כל, הוא באמונה. אז הפרנסה מתעופפת לו כמו ממש אחרת. הבריאות שלו אחרת. החינוך ילדים שלו, כי הוא משקיע באמונה. הוא מלמד את הילדים שלו אמונה.
הוא מלמד את הילדים שלו תורה, הוא מלמד את הילדים שלו תפילה, אז הוא בכלל בגאולה, הוא לא בכלל, כתוב שרק בארץ גושן, שבט לוי לא השתעבד, לא השתעבד לפרעה. למה? הוא אומר, אני עבד של השם יתברך, אני לא עבד של פרעה, מה פתאום? אני קבעתי, ארץ גושן זה ארץ של הקדוש ברוך הוא, ששם עבדו ולמדו תורה, וזה ארץ שאיחדו אותה למקום של קדושה. אני לא אוהבת של פרעה, אני לא חי את החיים של פרעה, מה פתאום? ברגע שהוא קבע את זה, ואותו דבר אנחנו, ברגע שאנחנו גובים לעצמנו את הסטטוס הזאת של האמונה, חמושים עלו ישראל ממצרים. מה זה חמושים? חמישית! חמישית! הם לא רצו לשמוע! הם לא רצו לשמוע! הם רצו להישאר עבדים, הם רצו להישאר בעצבות שלהם, בעבודה הקשה שלהם, והם הראו את חייהם בעבודה קשה, בחומר, בחומר, בלהיות חמורים, בחומר ובלבנים, ולא כלום. השם אומר למשה רבנו, לך תספר להם בצורת הגאולה. הוא אומר, הם לא ישמעו לי, מקוצר רוח ומעבודה קשה. הם לא רוצים לשמוע שיש דבר אחר, חוץ מעבודה קשה. הם לא מבינים שהעבודה שלנו בכלל לא עבודה קשה. זה עבודה כיפית. זה עבודה כיפית. לקחת, יש לך ניסיונות, יש לך פחד, יש לך כישלונות, יש לך עניין של חינוך ילדים. יש לי מי לסמוך. יש לי מי לדבר. יש מי שיתן לי את האנרגיה. יש מי שייתן לי את הכוח לחנך את הילדים, יש מי שייתן לי את לעמוד בניסיונות של הפרנסה, יש מישהו שיעזור לי בכל הדרך, גם בבריאות, יש לי מאיפה לשאת את העיניים שלי. אין לי, כל מה שאני רואה, זה רק אחיזת עיניים. הכל טוב. השם יתברך הוא טוב. בין שאני רואה שזה, שלמעשה בעיניים שלי זה נראה רע, בין שזה, אם היו יודעים שכל הצער ושל כל הגלות הזאת שאנחנו עוברים, זה רק להכיש לנו את הגאולה. כי זה כמו היולדת, מה? אם לא היה לה צירים, התינוק יכול לצאת? אין. זה מעשה, זה צורה טבעית שהתינוק צריך לצאת, שצריכים לה 70 קולים. 70 קולים של היהוד, שיולדת צועקת 70 קולות, בכדי להוציא את הילד. זה התקפצות של הרחם, זה דבר טבעי. שהרחם מתכווץ, והיולדת בחדר לידה צריכה לשיר. כל לידה, כל ציר שעובר, אמרת, וואו, עוד מעט יוצא התינוק הזה לאוויר העולם, עוד מעט יהיה איזה בייבי חמוד כזה שיהלל וישמח, וישמח את כל הבית, ויביא את המזל שלו איתו, ויביא את בשורת הגאולה איתו, ויביא את ההצליחה שלו איתו. זה הכל תלוי בסטטוס של האמונה שלך. שאם האמונה שלך היא כזאת שבאמת, שכל מה שעובר, כל מה שיש עליך במצרים, כל מה שזה, אז תוכלי להיגאל. אבל אם האמונה שלך היא לא כזאת אמונה, שהאמונה שלך היא מאוד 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 חלשה, ואת הכל תולה את הכל בטבע, בפרעה, שטוב, פרעה היה כולו עניין של טבע. הוא אמר שהוא השם, אני היאור, לי היאור ואני עשיתיו. אני עשיתי את היאור, אני בראתי את העולם, אתם עבדים שלי, הוא עשה להם כאלה כישופים, כאלה מן זה, שלא יכלו לצאת ממצרים. רק בזכות אברהם, יצחק ויעקב, בזכות שלושת המידות האלה, של תורה ותפילה וחסד, שהיו באבות הקדושים האלה, ושנודעתי להם, שהקדוש ברוך הוא אמר, הבטיח לאברהם, יצחק, אני מבטיח לכם שאני אוציא אותם ממצרים. אני אוציא אותם מכוח האמונה ממצרים, ואני אגאל אותם, ואני אתן להם את התורה, ואני אביא אותם למעמד הר סיני, והם העם שלי, והם המשיחיות שלכם. רק בכוח האבות הקדושים יכלו עם ישראל לצאת ממצרים. כי לא היה, לא, וכלב לא יכל לצאת ממצרים. הוא בנה פרעה כאלה מין חומות, כאלה חומות של אבנים, וחומות של כישופים, וחומות שאף אחד לא יכל לצאת ממצרים. אף אחד לא יכל לצאת, רק השם ברך, אני ולא אחר, אני ולא מלאך. הקדוש ברוך הוא בעצמו הוציא את עם ישראל ממצרים. בכל פעם, שבן אדם עובר עליו מצרים, צרות, זה רק השם יכול לגאול אותו. אני ולא אחר. רק השם, ברגע שיש לך את הכתובת, ואת יודעת איך לפנות לכתובת, את אומרת,
וואו, יש לי פה כתובת. הכתובת הזאת יכולה לעשות לי אחרת. הכתובת הזאת יכולה לתת לי גאולה, בפרנסה, בחינוך ילדים, ברפואה, בכל דבר. זה הכתובת, אין כתובת אחרת. זה מתלבש בכל מיני צורות. האיסורים מתלבשים בכל מיני כתובות, אבל יש כתובת שמסדרת את כל האיסורים האלה. יש כתובת אחרת הזאת, ועם ישראל לא שמעו אל משה מקוצר רוח מעבודה קשה. הם לא יכלו בכלל לשמוע. כי כשבן אדם הוא נמצא בתוך הקוצר רוח ולא עושה הפסקה, הפסקה של יישוב דעת, הפסקה של יישוב דעת, מה זה הפסקה של יישוב דעת? כתוב שאם היה לנו יישוב דעת, אז לא היינו מגיעים לידי חטא. אם היה לנו את העניין של היישוב דעת ואת ההתבוננות, שאדם היה מתבונן, מאין באת ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד לתן דין וחשבון, אז לא היה לו עניין של חטא. לא היה לו עניין של חטא, כי עניין מה זה יישוב דעת, זה העניין של אישה ההתבודדות, שנשים חושבות שהן פטורות מזה, אבל הן מסכנות סובלות יותר איסורים מהגברים, כי הן נוסעות בעול הפרנסה ובעול חינוך הילדים ובעול הרפואה, הן יותר חולות מהגברים, הן בדרך כלל ההריונות והוורידים והבטן והזה וכל מיני, כל רגע מה שעובר עליהן בכל מיני מיני צרות שעוברות עליהן, אז הן חושבות שהן פטורות. הן פטורות, יש לי ילדים, אני פטורה מהתפילה. את פטורה מהתפילה? אז איך תתחזקי? איך תחזיקי את המסע הכבד הזה? זה מסע גדול מאוד, זה גדול מעלייך. זה גדול מעלייך. כי את גם רוצה, את עקרת הבית. את עניין של כל, הכל נופל עלייך. כמו שאומרת, כל האנשים צועקת, הכל נופל עליי, הצילו, הכל נופל עליי. אני צריכה לעשות קניות, אני צריכה לשלוח את הילדים, אני צריכה ללכת לרופא, אני צריכה לעבוד בחוץ, אני צריכה לנקות הבית, אני, מה זה, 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 זה נראה משהו אטומי, זה נראה משהו גדול, שבאמת, באמת הכל נופל עלייך. אז מאיפה תשאבי כוחות? איך תעברי את המצרים הזה? מה יהיה איתך? תמשיכי כל הזמן מסכנה לסבול? כל הזמן, הגאולה תלויה אם את רוצה, בך, אם את רוצה. ואם את לא רוצה, מה נעשה? תסבלי, תסבלי, תחי את החיים הקשים האלה. שלא תאמיני שיש גאולה. שלא תאמיני בחיים שלך שיש חיים אחרים חוץ מעבדות. חוץ מעבדות. זהו, חמושים עלו, עם ישראל מצרים. שבט לוי, לא עבד. שבט לוי היה בתורה, שבט לוי היה לו טוב, שבט לוי עסק בארץ גושן. שבט לוי לא נכנס בכלל לשעבוד. לא נכנס בכלל לשעבוד, חי חיים אחרים. לגמרי, לגמרי, לגמרי. אבל שאר עם ישראל, שהאמינו לפרו, בהתחלה אמר להם בפרח, ככה מתחילים מעבירות, אומרים להם, תשמע, זה דבר כל כך יפה, וזה וזה, נופל בזה שבוע, שבועיים, שלוש, אחר כך הוא רואה שהוא לא יכול לצאת מזה. הוא לא יכול לצאת מזה. אי אפשר לצאת מזה, כי היצר הבא אליך בפרח. הוא ככה אומר לך, תשמע, וזה, וככה, וזה, וזה. והנה, תראה את החיים שלהם, החיים שלהם מאוד מאוד נעפים, והם תראי, הם מבלים, הם חיים, ואיפה עד, ומה את עושה, ומה את אומרת, בוא ננסה לעשות את החיים שלהם, ובסוף את רואה שאי אפשר לצאת מזה. את נכנס בתוך העבודה הקשה הזאת, בתוך העבדות של היצר הרע, כי רק על ידי האמונה, והעניין של, של, של התפילה והתורה, זה רק העניין של הגאולה. ואת רואה שאת לא נגאלת, וקשה לך מאוד, וכתוב, ויצעקו על השם, ותעל שוותם אל האלוקים. שבן אדם רואה שהוא בתוך ים, אז הוא צועק, הוא צורח, אומר השם, רק אתה יכול להציל אותי. ואין דבר שבן אדם, שהשם מתברך מעביר על בן אדם ניסיון אם לא יכול לעמוד בו. אין, לא קיים כזה דבר. ועד רבה, בשעת הניסיון, מתגלים לך כוחות אילאים, שאת אומרת, מה, זה אני? ככה אני עברתי את הניסיון? ככה אני הצלחתי לשחות בתוך המים ולהגיע אל היבשה? ככה אני הצלחתי להגיע לכזה מעמד? ורק שהבינו שהם נמצאים בכזאת גלות, בכזה צער, אז הם התחילו לצעוק. וכשבן אדם צועק אל השם יתברך, אז ותעל שוותם אל האלוקים. השם יתברך שמע אותם, והתחיל להזרים את אותות הגאולה. התחיל להזרים את עשרת המכות. עשרת המכות היו במשך שנה שלמה.
שמשה נכנס, שהשם יתברך מדבר עם משה רבנו, ואומר לו, משה רבנו, לך, לך, לך תגאל את עם ישראל, לך תבדה אותם, ומשה רבנו לא רוצה, כי הוא פחד, הוא אומר שהם לא ישמעו לו. הם לא ישמעו לי מכל צורך מעבודה קשה, וגם מה? אני, משה רבנו היה נב מכל האדם. הוא אמר, יש לי אח גדול יותר ממני. הוא יכול לעשות יותר את העבודה. מה, למה אני הקטן? מה אתה רוצה ממני? יש לי, אח שלי יכול לגאול אותם. למה אתה רוצה ממני? וגם יש לי עוד בעיה. אני ערל שפתיים. מה, אני גמגם? מה אני אגיד לפרו? גגגגל אותם. מה אני אגיד? מה אתה רוצה ממני? מה העניין שלך? מה העניין שלך? למה אתה רוצה שאני אהיה השליח? למה אתה רוצה שאני אהיה השליח? אבל השם יתברך ידע באמת בסוד מי תלויה כל הגאולה, רק בעניין הזה של משה רבנו, שכבר השם שלו נקרא מתחילה, כי מן המים מושים, משה זה מי שהיה, הוא שיהיה, הוא הראוי לגאול את עם ישראל מכל הצרה שלהם, וכל הצדיקים, בכל הדורות נקראים משה רבנו, בכל דור ודור, כל צדיק שבכל דור ודור נקרא משה רבנו של הדור, שהוא למעשה נותן את העצות, את העצות לעם ישראל לגאולה. כל דור ודור זוכה שיקם איזה משה, שהוא נותן לכל עם ישראל את העתה, ומי ששומע לו גואל, נגאל. מי שלא שומע, מה אפשר לעשות? מה אפשר לעשות? מה הוא יכול ל... מה... העולם הזה לנצח? העולם הזה לנצח? אתה רוצה לחיות פה בחיים טובים? לחיות בארץ גושן? אז בוא נלמד אותך את העבודה. בוא נלכת לעבודה. אני בראתי את העולם. אני בראתי את היצר הרע. אני בראתי את התורה תבלין לו. אני עשיתי אותך בן אדם עני. אני עשיתי אותך בן אדם עשיר. אני עשיתי אותך שקשה לך. אני עושה לך שקשה לך. אף אחד לא עושה מי שקשה לאישה. רק הקדוש ברוך הוא בעצמו. זה לא תגידי עכשיו, היא מסכנה. מי עושה אותה מסכנה? מי עושה אותה מסכנה? השם יתברך. את רוצה להינצל מהגלות הזאת, שאת דיכאונית, שאת לא מצליחה לסדר את הבית? אני זוכרת שהיה תקופות של הריון שלא הייתי מצליחה לנקות את הבית בהתחלה. הייתי יושבת ולא הייתי מצליחה. הייתי אומרת, השם, תעזור לי לנקות את הבית. ופתאום הייתי מקבלת כוחות על, והייתי עושה את כל הבית. מנקה אותו, מבריקה אותו. ותחילת הריונות זה תמיד לאישה מאוד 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 קשה. אבל הבנתי שאם אני אבקש מהשם יתברך, אז הוא ייתן לי את הכוחות. אף אחד אחר לא יכול לעזור לי במצר הזה שבעצם ובצער תלדי בנים. אף אחד השם, רק השם יתברך יכול לתת לי את הכוחות האלה, את הכוחות על האלה. וכשבן אדם יודע את הדברים האלה, שיודע שכל מה שעובר עליו, בין בטוב, בין ברע, והכל שייך לשם יתברך, והוא מודה גם על הטוב וגם על הרע, והוא לא הולך ממורמר, הוא לא הולך ממורמר על הרע שלו. הוא יודע, נכון, שזה קשה מאוד. כי אתה יודע שיש מציאות אחרת. אתה יודע שיש מציאות אחרת, אבל הניסיון ששלך הוא שלך. הוא שלך. בדיוק אני קראתי איזה סיפור, שלמהר"ל מפראג היה איזה יושב לידו ילד חירש אילם. הוא היה בערך בשנת העשר שלו. יושב טמבל כזה, אוטיסט, מסכן, חירש אילם, כולם היו צוחקים עליו. וככה כולם אמרו, וואי, איזה ילד, וזה, כל הזמן הוא יושב ליד המהר"ל, מה זה זה וזה. יום אחד באה איזו אישה אלמנה, והיא הלכה למהר"ל, אמרה לו, יש לי פה אוף, הוא כשר או טמא? שחטו אותו ויש איזו שאלה. אז אמר לה את התשובה, יגיד לך האילם הזה, האוטיסט הזה. טוב, היא הלכה לאוטיסט, לא חושב שהוא יענה לה בכלל. היא אמרה לו, העוף הזה כשר או טמא? אז הוא אמר לה, כשר ומת, באותו רגע. כולם נבהלו, מה זה? אז המהר"ל אמר, זה היה תלמיד חכם גדול בגלגול שעבר. הילד מת, כן. זה היה תלמיד חכם גדול בגלגול שעבר. ובא אליו אישה אלמנה בערב שבת, שאלה אותו שאלה, עוף כשר או טמא?
אמר לה תמה, והוא היה עוף כשר, אבל מכיוון שהייתה ערב שבת בין השמשות ודחיקות וזה, אז הוא היה בלחץ ולא פסק לנכון. הוא עלה לשמיים, אמרו לו, איך עשית כזה דבר? העוף הזה היה צריך תיקון, האישה הזאת היא אלמנה, אין לה כסף, הלכת, פסקת לה שזה תמה, מסכנה. מאיפה היא תקנה? פעם היה לקנות עוף, זה היה, לא היה רמי לוי. זה היו הולכים למשחטה ושוחטים ומורטים וממליכים ומדיחים ואלף דברים עד שהיו מכניסים את העוף לצלחת. היום ברוך השם הכל מגיע, עופות צ'ק צ'ק, תכניס לתנור חתוך, תוציא אותו, תשתפי, תשימי, יש לך ארוחה. גזרי ויש לך ארוחה כמו בבדיחה. ולא היה, אז אתה פסקת לה ככה, החלטנו שאנחנו מורידים אותך למטה. עוד פעם, אתה צריך לבוא בגלגול. איך אני אבוא בגלגול, העולם מלא ניסיונות, עד שעברתי את כל העולם ברוך השם, זכיתי ולא חטאתי ולא עשיתי שום עוולה, איך אתם רוצים להוריד אותי שוב פעם לעולם הזה של ניסיונות? אמרו לו, נוריד אותך אחרי שילם, נוריד אותך אחרי שילם, וברגע שתבוא עוד פעם על מנה אחת, זה שאל אותך ואתה תגיד את הפסק, וזהו, וכולם יצחקו עליך, וכולם ידעו שאתה כזה אוטיסט, וגם חירי שילם, ולמעשה אתה... הנשמה שלו ידע משהו. וכשתבוא האלמנה הזאת ואתה תגיד לה כשר, אז אתה באותו רגע אתה תגיע לתיקון שלך. לכאורה, הילד הזה, השם ישמו, נראה ילד בעייתי. נראה ילד בעייתי. יושב ליד המהר"ל, נו מה, המהר"ל היה צריך לגלגל אותו, כזה תלמיד חכם מכל המקומות, קירב אותו, הושיב אותו, המהר"ל ידע מה יושב לידו. אבל כל הקהל, כל הקהילה ידע מה זה זה, זה השם ישמור מסכן. הוא צריך ללכת לבית ספר של חריגים, וההורים שלו בטח מה עברו איתו, וזה איסורים, וזה צער. אבל כל הצער, התוצאה הזאת, זה תוצאה של תיקון, זה כמו היולדת. שאחר כך ברוך השם, אחרי כל יוצא וואו, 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 מתוק איזה חמוד, לאוויר העולם, וזה מה, זה העניין שזה. אבל כשיודעים בדיוק, כשבן אדם יודע שכל המאורעות שלו, כל מה שעובר עליו, מה שהשם יתברך מעביר אותה, והוא עובר, הוא מודה על זה, ותעל שבתם אל האלוקים. הוא צועק, הוא צועק, שהדיבור, רבנו נחתן אומר שהדיבור לא יכול לצאת מהבן אדם. מרוב שהוא חנוק, מרוב שהוא בצער, כמו שמישהו אומר, אני אפילו לא יכול לדבר, אני כל כך עצוב לי, וכל כך קשה לי, וכל כך מדוכה לי. זה הדיבור, הם יושבים מבחינת מצרים, יושבים במצרי הגרון, אבל כשבן אדם צועק, אז המצרים נפתחים, הכל נפתח, הדיבור נפתח, וזה דיבור שעולה ישר לאלוקים, כי הוא מאמין בגאולה, כי הוא יודע את סוד האמונה ואת סוד הגאולה, מי יכול לגאול אותו? מי יכול לגאול אותך מצד הצרות? זה שהיה מצרים והיה פרו, כולם פרו, יודעים שהוא היה פרו, רשע, כופר, שהוא חשב שהוא אלוקים, וכל אחד היום חושב שהוא לקוים בעצמו, העשיר חושב שכל לי הכסף ולי זהב נאום השם, והוא לא שייך לשם יתברך, הרופא חושב שהוא המרפא חולים, ואין השם יתברך, הוא לא רופא חולים, הוא לא קיים, המנהל חושב שהוא ברא את הבית ספר, והוא מנהל ושל כל העולם ואף אחד, וכולם צריכים לסגוד לו ולכת להסתדר איתו, והמעביד חושב שהוא המעביד ואין עוד מלבדו, וכל העולם הזה פנוי ככה, כל אחד חושב שהוא איזה מין פרעו קטן, אני עשיתי את כל היצירה שמסביבי, מה פתאום? הכל מה השם נתן לך, כי עם העושר השם מעריש, ועם החוכמה השם נותן, ועם הרפואה השם נותן, הכל השם, זה לא אתה בכלל, זה כמו פרעו, ככה פרעו חשב, אז השם הביא עליו 10 מכות, השם הביא עליו 10 מכות. הביא עליו 10 מכות עם הבן שלו. משה רבנו היה נקרא בן פרעה. הוא גדל אצלו שם. הוא לא הכיר אותו בכלל. ואתה תהיה לו לאלוקים, השם אמר למשה רבנו. אהרון, שהוא ידבר, הוא ידבר דברי חוכמה ומליצה, ויגיד שלום אדוני המלך, פרעה רם וניסה, באנו אליך בשליחות של עם ישראל, אבל משה רבנו רק הסתכל, רק יראה. זה העניין של הצדיק. שהצדיק הוא לא איזה מליץ. לצדיק הוא יכול לבלוע אותך בעיניים שלו, מהקדושה שלו. זה משה רבנו, זה הוא יהיה לך לאלוקים. שפרעה יוריד את כל האלוקות שלו, פתאום הוא יראה שהוא פעפוס, שהוא שום דבר.
כלום, שום דבר, כי כל העולם נרעד מפני הצדיק. מספרים על רבי אברהם גלנטי, שעניי ארץ ישראל היו מאוד עניים. ולא היה מה לתת להם לאכול, ולמי שלמד תורה, לא היה מה לעשות תורה. לא היה למה לתמוך בהם, והם ישבו בארץ ישראל, ומסכנים תחת שלטון הטורקים והערבים, וביצות, ומחלות, וצרות, ועוני, ורעב. אמרו, מה נעשה? איך לשם נשב ככה? אמרו, בוא ניסע לטורקיה, שם יש עשירים יהודים, הם ירחמו על הלומדי תורה. הם ירחמו על הלומדי תורה. עשו הגרלה, יצא רבי אברהם גלנטי. רבי אברהם גלנטי, נתנו לו את הכסף לעלות באונייה, או עלה, נסע לטורקיה, לקושטה, ולפני שהגיע לקושטה, פתאום הם רואים שכל העיר בבעלה, מהאונייה, אסור לרדת, צעקו ברמקול, לא לצאת מהאונייה, לא לצאת מהאונייה, יש בעיר דבר קשה מאוד. רבי אברהם גלנטי אמר לערב חובל, תשמע, אני לא יכול, אני באתי פה בשליחות, אני לא יכול שכבה, אני שילמתי לך, תן לי לרדת מהאונייה. הוא אומר לו, מה? אבל אמרו שלא. מה אתה רוצה לרוד, לסכן את עצמך? הוא אמר לו, אני באתי בשליחות של רבנן, ואני חייבת. טוב, הוריד אותו בספינה, הוא הגיע. הוא הגיע לחוף, אחר לחוף, פתאום הוא רואה כולם חמושים, עומדים מבחוץ, עומד איזה אריה ענק. שתי אריות השתחררו מגן החיות, הפילו, הם על כל העיר, מתו מפחד כל העיר. פתאום עומד איזה אריה, מתקרב לידו, יושב ליד רבי אברהם גלנטי, לא זז. מהמאומה, החיילים צועקים לו מראש, הוא יבלע אותך, הוא יקרא אותנו, אנחנו כולם מפרדים. תפס רבי אברהם גלנטי באוזניים של האריה, סחב אותו, שם אותו בגן החיות. עכשיו יש עוד אריה. הוא ממשיך את הדרך להגיע לקהילה היהודית, עוד אריה עומד. האריה הזה רואה את רבי אברהם גלנטי, שוב פעם רובץ לפניו, קורע ברך, והרבי אברהם גלנטי תופס אותו באוזן, ולוקח אותו לגן החיות, הוא אומר לו, תשמע, אתה לא יכול לעשות פה הרבה בלגנים, המקום שלך הוא בגן החיות, אל תפיל אימה על העיר הזאתי, ושם אותם בגן החיות, אמר להם, תודה רבה חמודים, שתי אריות מתוקים, שם אותם בגן החיות, והמלך שמע, וואו, הוא הציל את כל העיר, מי זה ואיזה הוא? תקראו לו. קראו לו, המלך אמר לו, במה הצלת אותם? אמר לו, אני יהודי אני, ובאתי לאסוף פה צדקה לעם ישראל, בשליחות רבנן באתי לכאן. ואומר לו, אבל איך? איך? איך קראו ממך, כתוב, ויראו ממך כל המאה, כל החיות, שהצדיקים, כל החיות, כל העולם, קורא הברך לפניהם. אין מושג, רק רבי אברהם גלנטי ורבי עקב אבוחצירא ורבי אריאל, כולה יש לנו הרבה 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 סיפורים שאנחנו ברוך השם שמענו על צדיקים שכולם קראו לפניהם ברך וכולם, אתה תהיה לאלוקים והוא יהיה לך לפה, הוא יהיה אלוקים, פרעו ירד ממנו ואתה תראה. שתיהם הלכו בשם השם, שתיהם, שתי ילדים, אהרון ומשה, הולכים, משה, אהרון הוא המליץ, הוא יגיד שלום אדוני פרעה, אנחנו באנו בשליחות עם ישראל, אתה צריך לגאול אותם והשם שלח אותנו, ומשה רק הסתכל עליו ותראה מה יקרה לו, זה כמו חלקיק מראה סיפור של רבי אברהם גלנטי, ובאמת זה מה שהיה, אמר לו תשמע, אם אתה לא גואל את עם ישראל, אני הולך להביא לך מכה כזאת שאתה לא יודע. מכה הראשונה זה מכת דם. מכת דם, בדבר שאתה חושב שהוא האלוקים שלך, אתה הולך לקבל איזה, הכל הופך לך, כל המים שלך הופכים להיות דם. אתה הופך להיות איזה חתיכת דם אחד גדול. מה, פרעה לא הבין בכלל מה קורה איתו בכלל. מה הדם, שמה, מה, אולי אתה מחשף, הוא אמר לו. יש לי גם פה מחשפים שהם גם יודעים לעשות ממים לדם. בוא תעשה איתם תחרות, אמרו, משה המחשף. משה המחשף. אז אמר לו, טוב, בסדר, בוא נתחיל, בוא תקבל מכה ראשונה. תתחיל לצעוק שהשם הוא האלוקים.
אבל זה הכופר, כשיש לו צרה הוא צועק, השם הוא האלקים, הוא הולך לרב, כבוד הרב תציל אותי, כשנגמר את הצרה הוא שוכח, אז בא לו עוד אחד, בא לו עוד אחד, ככה, ככה, ככה זה, השם ברך לא עוזב, אם אתה לא לומד לקח מהאיסורים הראשונים, אז יש הגדלת מאמץ, הגדלה, הולכים וגודלים העונשים, כתוב בממתך, אחר כך בזה, יש עוד זה, אני אתחיל לספר לכם סיפורים, אתם ילדים, לא אספר שיעור של סיפורים, אחד שלא רצה לקבל איסורים, עשיר אחד שלא לקבל איסורים, והעשיר הזה היה לו בהמות, והוא שמע את החתולים מדברים, מיהו, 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 מה מיהו, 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 מה, הוא הלך לשלמה המלך, אמר לו, תגיד לי, מה אמרה החתול לחתול? אמר לו, בשביל מה אתה צריך ללמוד שפת חיות? בחייך, אין לך מה לעשות. שב, זה שיעור של סיפורים, זה שב, תהיה בשקט, זה שפת חיות, מה לך ולשפת החיות? אומר לו, תלמד אותי, אומר לו, זה יזיק לך. אני אומר לך, זה יזיק לך. תעשה לי טובה, בסדר. הוא אמר לו, טוב, אני למד אותך שפת חתולים. לימד אותו שפת חתולים, מה הוא שמע? שהחתול אומרת לחתול, את יודעת מה קורה הולך מחר להיות? העשיר הולך להביא לנו מלא אוכל. למה? את יודעת מה קורה? הדיר של הפרות שלו מתמוטט על הפרות, ויהיה לנו מלא נבלות לאכול. הוא שמע את המיהו מיהו מיהו זה, הוא הכניס את כל הפרות מהדיר, הדיר התמוטט, ניצל הפרות. טוב, בסוף, כל דבר שהוא שמע את הפעמות מדברות, בסוף, עד שהגיע השם ישמור, הוא לא רצה לשמוע, לקבל את הדינים, עד שזה בא באשתו, שהייתה צריכה להסתלק מן העולם. ככה, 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 זה, אם הוא היה שומע, אם הוא לא היה מבין את המיהו מיהו הזה, והוא היה מתבטל למשה רב, לשלמה המלך, אז לא היה לו זה, אבל זה אותו דבר פרעה, לא רצה לסגור את האיסורים במנת דם. יאללה, התגברות של המכות. אתם יודעים מי שר אז ישיר משה? מי זה שר? השיר על השם, כי גאור גאה, השם יתברך, השם ימוך לעולם ועד, מי אמר? זה פרעה. פרעה עמד. ואמר, השם ימלוך לעולם ועד. אבל כל החבורה של פרעה הלכו כפות, לא נשאר כלום. כל מצרים הלכה. מכה ראשונה מכה אדם, כשרבנו אומר לאהרון, אני לא מכה, אני לא כפוי טובה. היאור נתן לי, הצפין אותי כשהייתי קטן, אני לא עושה את זה, אתה תעשה את זה. השם אמר, אתה תעשה את זה. החרטובים עושים אותו דבר, גם דם. פרעה אומר, זה שטויות. זה חרטומים, זה הכל טבע, זה טבעי, זה טבעי, זה טבעי, זה ממש טבעי, הכל טבעי, כל פעם אנחנו רואים שהאיסורים אנחנו... תגידי, למה הוא מת? איך הוא מת? מה, במה הוא חלה? מלאך המוות לקח, נגמרנו, שלום. זה, יש סיבה למוות? זה השם רצה, זה גמרנו, מה תעשי? יש סובב ומסובב, סיבה ומסובב, אין כזה דבר, יש מי שמסובב את כל הסיבות. מסובב כל העלמין, יש. את לא יכולה לעשות אחרת. מה תגידי? טוב, מכת דם, העם ישראל התעשרו, מכרו למצרים מים, והמים, כשהמצרי היה לוקח, המדרש יודע, המים היה הופך לו לדם, והיהודי שותה מים, והמצרים היו שותים דם, וככה הם מכרו להם, וככה הם התעשרו, ונהיה להם הרבה הרבה כסף לעם ישראל, כי השם הבטיח לאברהם אבינו, שיצאו ברכוש גדול. העבדים מסכנים היו, עבדו כל כך קשה, לפחות שיהיה להם קצת כסף בכיס, איך לצאת, לטייל, שילכו משם כבר. ואחר כך מכה שנייה, זה, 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 זה צפרדע. צפרדע, צפרדע, צפרדע. ציפור דעה שהיה לה דעת. הייתה את הצפרדע, תעל הצפרדע. צפרדע אחד הייתה. אמרו חרטומי מצרים, יאללה, יש פה צפרדע? מה זה צפרדע בחייך? מה זה צפרדע? ניקח מקל, בום, נהרוג אותה. הם מקים בה, יוצאים להם אלפי אלפי צפרדעים.
עוד מכים בעוד ספרדים, כל הבית שלהם מתמלא ספרדים, הכל ספרדים, ספרדיה, ספרדיה, הכל ספרדיה, משהו היום ונורא, פרעה צועק, ברחובות, תקחו ממני את זה, תסירו מעליי את זה, אני לא יכול יותר לסבול את הספרדים האלה, בא למיטה ספרדיה, בא לאוכל ספרדיה, בא לסנדוויץ' ספרדיה, בא זה, זה ספרדיה. מאיפה למדו חנניה, מישאל ועזריה, מאיפה למדו מסורות נפש, כתובתן משערות, שהספרדים אפילו בתנורים נכנסו. הם אמרו, קל וחומר. הצפרדיה עשתה רצון השם, נכנסה בכדי להראות לפרעה מי השם הוא האלוקים, לתנורים, גם אנחנו ניכנס לתנורים, ששרפו אותם, הם נכנסו לתנורים ויצאו חיים והסתובבו שם, לילילי, כלילילי, מטיילים להם בתוך התנור, כמו אברהם אבינו, כי אצל צדיקים לא שולט טבע, הם לא מתנהגים במידת הטבע, הם עולים מעל האטמוספירה של הטבע, הם נמצאים במקום אחר, בגושן, באמונה, בכלל לא קיים אצלם טבע בכלל. לא קיים אצלם טבע, לא קיים. סיפרת לכם לפני רגע סיפור, את הסיפור של רבי אברהם גלנטי, תופס בעריות, באוזניים שלהם, לוקח אותם, טינג, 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 ולא סיפרת לכם בסוף שהמלך נתן לו את כל הכסף שהוא היה צריך וכפול ומשפולה שהוא מכופל, והוא חזר אחר כך לארץ ישראל, והוא פסק שלא יהיה שום מיסים לעם ישראל, ולא יהיה להם שום ארנונות ושום מיסים, ושיקנו לעם ישראל ללמוד תורה ברווח ובהצלה, כי הוא ראה מעולת מעלת הצדיק, הצדיקים לא שולט אצלהם בכלל הטבע, לא שייך אצלהם, כי הם יודעים בדיוק את המטרה, הם יודעים מי השם. מי השם? לא כמו ההפך מהפרעה, שכל הזמן, מי זה השם אשר נשמע בקולו? מה זה מי זה השם? יש מנהיג לבירה, יש אלוקים בבירה, יש תורה, ככה צריכים לחיות, זה לא נראה לך לפי דעתי, דתי לפי דעתי, אבל מה, אתה לא יכול לעשות בבית של המלך, לעשות מה שאתה רוצה. אולי תלך להרי החושך, שם אתה עושה מה שאתה רוצה, גם שם אתה לא יכול, גם שם יש שדים ורוחות והשמידה ששולט שם, והשם שולט מעליו. אין, יש מנהיג לבירה. צריך לעשות את כל מה שצריך לעשות, ואז תחיה חיים טובים ומאושרים. אחר כך מגיע מכת קינים, מה שמשה רבנו עושה עם המטה, החרטומים עושים. וראה פרעה רודף אחרי משה, ואומר לו רק תסיר את הצפרדיה, ואותו מסיר את הצפרדיה, ואז עוד פעם, מי זה השם, ומה פתאום, ואני לא אשלח את עם ישראל, ואז מגיע מכת קינים, ומכת קינים לא יכולים להגיע, לא יכולים המצרים לשלוט, חרטומי מצרים, ואז הם צועקים, אצבע אלוקים היא, אצבע אלוקים היא, אצבע אלוקים היא, ופתאום יש הודעה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את הבירה. שהשם יתברך הוא המלך של העולם, פתאום יש איזו הודעה שיש פה אלוקות, כי שם כבר המחשפים כבר לא יכלו לעשות את אותו דבר, שם הם לא יכלו, זה מתחת לנקודה שהם יכלו לעשות, הם יכלו לשלוט, שם אין להם את השלטון, לא היה להם את השלטון הזה שהם יכלו לשלוט, אם היה במצרים פקולטה, אוניברסיטה למחשפים, זה מה, זה הפקולטה המיוחדת שישבה סביב פרעה וכל יועציו, יועצי המחשפים שהם שמה הם צעקו האצבע אלוקימי והאצבע אלוקימי וככה בפרשה הזאת יש לנו שבע מכות שבע מכות שפרעה מקבל ככה ונענש ממכה למכה, הולך במכה למכה, במכת ברד, זה המכה הכי קשה שהייתה בפרשה הזאת, שזה אש ומים, שירדו ברד, שירד מים, שהתלקחו ונערק את המקנה, והרג את כל מה שיש למצרים, ולא נשאר מהמקנה במיוחד, ואבדון גדול במצרים, כל העניין הזה של כל המכות האלה, אבל כל העניין הזה של מצרים, זה כל הפרשה הזאת של פרשת הגאולה, זה למעשה לימוד לזמננו אנו. למה כל אומרים, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתי אותך מארץ מצרים. למה בתפילין? זה מה שכתוב. למה במזוזה? זה מה שכתוב. בכל רגע מזכירים לנו את ארץ מצרים. מה אתם רוצים איתנו במצרים? למעשה מצרים זה חוזר בכל דור ודור.
זה לא פרשת שבוע אחת שככה הולכת ומטיילת לה בין הפרשות, אלא זה פרשה שאנחנו עוברים אותה בימינו אנו. כל אחד חושב שהוא פרעה, והוא עשה את העולם, והוא ברא אותו, ואין עוד מלבדו, והוא לא מבין בהשגחה פרטית ואומר אצבע אלוקימי, אצבע אלוקימי, הוא כל דבר מסובב בטבע, וכל דבר אומר זה המוות, זה בגלל שהוא היה חולה, הרופא התרשל וזה ככה, והילד לא מוצלח בגלל שהוא ככה וזה, מה הילד לא מוצלח? משה, הרמב״ם הקדוש היה היורצייט שלו יום שישי, אבא שלו קראו לו עובדיה, עובדיה מימון קראו לאבא של, של, של הרמב״ם הקדוש, עובדיה מימון הזה היה תלמיד חכם גדול ועצום, הוא היה יושב לומד באיזה עיר באיטליה תורה, והוא חלם בחלום שהוא צריך ללכת לעיר קורדובה ולהתחתן עם בת של הקצב. מה, אני אלך להתחתן עם בת של קצב, ייסע לעיר קורדובה, מה חסר לי פה? פה אני לומד על התורה והעבודה, מה יש לי לנסוע עד קורדובה? מה אני הולך לעשות בקורדובה? עוד פעם החלום חוזר. הוא אמר, אם החלום חוזר, יש פה דברים בגו. תפס את הרגליים והלך לקורדובה. הלך לקורדובה, וכשהגיע לקורדובה, שאל מזאת בת הקצב, התחתן איתה, ואיך שהיא ילדה את הבן, היא מתה. ילדה את מוישה. ילדה את מוישה, הוא הרמב״ם הקדוש. מוישה עליה זה היה ילד יתום, אבא שלו התחתן בשנית, ולא שמו לו לב. לא שמו לו לב למוישה הזה. לא רממו אותו, לא חזקו אותו, לא אהבו אותו. הוא כל הזמן היה נכשל בלימודים. לא הספיק ללמוד, מה שהיה לומד לא היה זוכר, לא ידע לקרוא, לא ידע כלום, לא היה מסכן, ילד יתום. לא היה מי שיחזק את נפשו ויעודד אותו. מוישה עליה זה. יום אחד תפס אותו אבא שלו עובד, אמר לו, אתה יודע, אני עוד יש לי עוד שש כמוך. כולם תלמידי חכמים. אתה רוצה להיות תלמיד חכם ככה? תהיה פה. לא רוצה, כפוס את הרגליים שלך, תעשה מה שאתה רוצה. מוישה עליה זה מסכן. רק ככה, אומר, זה לא אמא שלי. ואבא שלי הוא לא מבין אותי ולא מחזק אותי. תפס את התלית שלו, תפס את הרגליים שלו והלך לעיר אחרת. הלך לעיר אחרת, הלך לעיר אחרת, ובעיר הזאת הוא בא לראש הקהל, ואז הוא ראה ראש הקהל, ילד בודד, בא אליו. אמר, מסכן, מה זה הילד הזה? מה זה? אתה ילד כזה חמוד. קודם כל, בטח באת ממרחק, אין לך כסף וזה, בוא תשב, תאכל, נתן לו לאכול, חיבד אותו, נשק אותו, רומם אותו, אהב אותו, שימח אותו, לימד אותו, והוא הולך מדף לדף, הוא רבנו, ממשה עד משה, לא קם כמשה. ממשה עד משה, לא קם כמשה. נהיה גאון. נהיה גאון. אמר לו, ממש, אמר לו, אתה ממש מרא דאתרא. אתה חייב לחזור לעיר המולדת שלך ולמצוא שם, שם הבת זוג שלך. אתה חמודי, תודה רבה. אמר לו, איך אני אפרד ממך? כל כך טוב עשית איתי. לולא אתה שרוממת אותי, חיזקת את הנפש שלי ועזרת לי, וזה לא היה, לא נקלט לי הלימוד. לא היה נקלט לי טיפה, המוח לא תפס, לא יודע, א' אומר לך ג', ד' אומר לך ז'. לולא אתה, אני חייב לך את כל החיים שלי. הוא אומר לו, לך, תלך לקורדובה, ואיך שתגיע, תמסור שיעור. תרסר שיעור, בסדר, הוא הגיע לקורדובה, מי בא מראש הקהל? רבי עובדיה מימון. הוא ראש הקהל, הוא מוסר שיעור, האור נפתחו לו הישונים, איזה גמרות, איזה תורה, איזה בקי, מה זה, מי זה הבחור הזה? כשהוא גמר, אמר לו, תשמע, יש לי בת אחת, אני חייב אותך. הוא אמר לו, לא,
לא יכול להיות. עשו איש את אחותו? אני לא יכול. אתה אבא שלי והיא אחותי. נשק אותו, ביקש אותו, זה. אומר לו, אני מבקש את סליחתך, רבנו עובדיה מימון, הבני היקר, ולולא האיסורים האלה לא היית גודל בתורה, וככה וככה. אז אומר לו, אני מבקש ממך אבא דבר אחד, שאני אוכל לספר את הסיפור הזה. איך שהאור רומם אותי, וחזק אותי, ובזכות החמימות והאהבה והרמות שהוא רומם אותי, זכיתי להיות למעמד כזה. הוא רבנו משה, הרמב״ם הקדוש. עליו נאמר, מי משה עד משה לא קם כמשה. הוא נפטר לפני 900 שנה. הוא כתב כל מורה נבוכים, היד החזקה, הו-הו, הו-הו. אז מה יש לנו מהרמב״ם הקדוש? מה הזכות? והוא כתב את הסיפור הזה בספר שלו, אמר לו, אני לא רציתי לבזות את אבי, אבל ביקשתי רשות מאבי, למען ידעו כולם, מה זה לחזק נפש של ילד? מה זה לחזק נפש של בן אדם? ואיזה תוצאה יוצא מזה? כשעוברים את הניסיונות בבתי ספר, בעבודה, ובזה, ושיודעים שהרמב״ם הזה נכנס לחדר וראה שהוא לא יכול, רב מוישה הקטן שכזה ידע שהוא לא קולט כלום, הוא התחיל לפקוד וצעק, השם תושיע אותי, השם תלמד אותי, השם תפתח לי את השכל, נתת לי שכל בשביל מה? נתת לי עיניים בשביל מה לקרוא? נתת לי מה? בשביל מה הבאת אותי לעולם? אז השם פתח לו, הצעקה הזאת, והוא נהיה משה. נהיה משה, הוא סולק מהבית. ילד אחר היום מסולק מהבית, איפה הוא מגיע, השם ישמור. איפה הוא מוגיע, איך השם שמר עליו? איך לאיזה מגדלה גדולה הוא הגיע? וכשיודעים את כל הגלות שעובר על כל אחד ואחד, כל פעם, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים. למען תזכור, למה? מי מוציא אותך? אני המהלך מארץ מצרים. אף אחד לא יכול לצאת, לכל אחד יש מסביבו. הוא אומר, אני לא יכולה לעשות כלום. מישהו אומרת לה, את מחושפת. את מחושפת. תקריאי לחש מעין הרע, משביע עליכם, אולי יש לך עין הרע, תשימי חמסה. תשימי ככה. תשימי עליך פפריקה. תשימי עליך כמון. בואי נה, יש אלוקים. גם לפרעה היה כישופים. באמת, כישופים, אחלה כישופים. אחלה כישופים, פקולטה לכישופים ישבו ומשה רבנו לא היה פקולטה של כישופים, הכל אני אלה לאלוקים, הכל היה מכוח הטהרה, והוא נלחם בזה, והוא נלחם בזה כי הוא בא בכוח של הקדוש ברוך הוא, שהוא ידע מי מושל בכל הכישופים, מי מושל בדם, מי מושל בספרדיה, ולמה הוא לא נתן את המכות האלה? כי הוא לא רצה להיות כפוי טובה ליאור. כתוב שמי שכפוי טובה, כאילו עובד עבודה זרה. כאילו עובד עבודה זרה. העניין של הכפוי טובה. שבן אדם מלמד אותך, נותן לך, ואתה לא מוכיר לו טובה. אפילו הוא מלמד אותך הלכה אחת קטנה, פסוקה, ואתה לא מכיר אותו, כאילו אתה עובד עבודה זרה. וחינוך של כפוי טובה, בבית, לחנך את הילדים. להגיד תודה על כל דבר ודבר, שאבא ואמא עושים לך, ומי עושה לנו את הכל? הקדוש ברוך הוא, כל הזמן לחנך אותם, אחרת היום הם מבקשים לגו, מחר הם מבקשו לך מכונית, מחרותיים מטוס, ומחר הם יעיפו אותך גם, ירצו את הירושה שלך עוד איך בחיים. אם את לא תדעי לחנך אותם, להגיד תודה, ולדעת מי נותן לנו כל דבר ודבר, ככה חזל אומרים, מי שכופר בטובתו של חברו, כאילו כופר בטובת המקום. ומי שכפוי טובה, כאילו נותן אבל למרקולוס. מרקולוס זה עבודה זרה? כאילו נותן כוח לעבודה זרה. משה רבנו לא היה כזה, הוא היה קטנצ'יק, מה הוא חייב ליאור? באמת, במה הוא חייב לו? בייבי קטנצ'יק, מה זה? בן 3 חודשים. מה זה קטנצ'יק בטבע? מה אתה זוכר את הטובה שעשה לך היאור? מה אתה זוכר את החול? שהצפין לך שם את דתן ואבירם, ששירקת את המצרי, אתה לא רוצה לקות על החול. למה, מאיפה המידות הנאצלות האלה?
לדעת שעשו לך טובה, אל תחזיר רע כנגד רע, אפילו שמה, אתה שליח, אתה יכול לעשות את זה. לא. לדעת את הנקודות האלה של הכרת הטוב, חנך את הילדים להכרת הטוב, להכיר תורה לבולה, מישהו עשה לך טובה, תגיד לו תודה רבה כל הזמן על הטובה. אתה לא יכול, אתה לא יכול לעשות לו רעה כנגד טובה. וכשאם תזכור כל פעם את הטובה של השני, כל פעם תזכור מולך את הטובה של השני, אז אתה אף פעם לא תעשה שום רע לבן אדם, כי אין בן אדם שלא עושה טוב לשני. בעל עושה טוב לאישה, אישה עושה טוב לבעל, ילד, הורים עושים לילדים, סבתות עושות לנכדים, העולם הוא כולו גלגל אחד שאחד שעושה לשני טובה. אחד עושה לשני טובה, כל אחד, אתה לא יכול לדעת מה מתגלגל מאחורי הטובה שלו. אתה לא יכול לדעת מי הבן אדם הזה שנראה לפניך, כממש כמו עם הארץ, אבל הוא כולו טובה. הוא כולו טובה, כולו טוב, כולו טוב, כולו טוב, כולו טוב. ברגע שבן אדם יודע לנהוג במידה הזאת, אז הוא כולו אמונה, הוא כולו מתמלא באמונה, ילד מתמלא כולו באמונה, הוא יודע, השם נתן לי, הסבתא שלי, כזה מצחיק הייתה אומרת לנו, שהיינו קטנים, למה לא גמרת את הסנדוויץ'? לא רוצה, לא אוהב את הקשה. אז היא אומרת, הלחם בוכה, שאת לא אוכלת אותו. אני זוכרת שהייתי קטנה, זאת אומרת, הלחם בוכה שהוא לא אוכלת אותו. הוא בוכה, השם יתברך אמר שאת צריכה לאכול אותו, ואת לא אוכלת אותו. השם אמר שאסור לזרוק לחם. צריכה להגיד תודה רבה ללחם, שאת אוכלת אותו. לימדו אותנו לא לזרוק לחם. לא לזרוק דבר. כי זה הכל טובה. הוא עושה איתנו טובה, הוא מזין אותנו. הוא נותן לנו. זה מהלך אחר שמלמדים ילדים. מהלך אחר, זה גאולה, זה לא גלות. אז הילד לא גודל במצרים, הוא גודל בגלות, בגאולה. זה מה שאנחנו צריכים לחנך את הילדים שלנו. וכל פעם מזכירים אותנו, למען תזכור את יומצתך במצרים. אני השם, רק אני יכול להוציא אותך ממצרים. רק אני יכול להוציא אותך מכל המצרים. אמן, כן ירצה.